היי, שלום חברים וברוכים הבאים לסרטון שלנו. היום אנחנו נעשה כמה סיבות ללמה education זה גרוע. דבר ראשון, אתם ראיתם כמה זמן לוקח להיכנס לעולם, וכל מי שצריך פשוט ללחוץ על זה צריך ללחץ ואז ללחץ עוד פעם. זה גם לוקח שנה לטעון, וגם יש להגיד, זה גורם למחשב להיות איטי טילים. אז אם אתם רואים פה וכל לאג שאתם רואים זה בגלל האדיוקיישן. אם סוגרים את האדיוקיישן אין לאגים, המחשב הולך חלק. נכון, זה כאילו זה מטורף כמות הלאגים מאדיוקיישן. ואדיוקיישן עצמה הוא לא מי יודע מה. בדקנו גם אנחנו כן נעבור על כמה דברים טובים באדיוקיישן, איזה 2-3 דברים הטובים באדיוקיישן, וזהו. בדקנו גם באפליקציות מה גורם את הלאגים, ובערך 75% מהלאגים של המחשב זה אדיוקיישן. אז בדיוק. זה לוקח למחשב איזה 50 FPS. נכון. תראו את האיטיות. זה עולם שכבר טענו אותו לפני רגע, כי זה עולם קריאיטיב מקולל כזה. תכתבו בתגובות אם בזמנים כאלה צריך לעשות קאט או להמשיך שתחכו. אז, ואחרי זה, הסיבה הראשונה, תראו אותה ברגע שניכנס לעולם. הסיבה הראשונה. וזה לא האיירון גולמים. כן, תתעלמו מהאיירון גולמים. הם פשוט שמו שם. זה היה העולם אדיוקיישן של אח שלי לפני שהיה לי ג'אווה. ואז הוא אח שלו הקטן. כן. בין 3, 4, 5 אני לא זוכר. הוא היה בין 4.5 בערך. עד שהעולם הפך למקול. ואתם תראו את זה עוד רגע. כשהקו XP הזה יסתיים. יופי. ניתן העולם? לא ניתן העולם. לא ניתן. וכן. זה הדבר הראשון שרצינו להראות לכם. על ההתחלה יש מלא לאגים, אבל תראו, העולם לוקח לו מלא זמן להיטען. ופה פשוט לא אין צ'אנק. סיבה שנייה, צ'אנק שלם נעלם בגלל שנסגר העולם. אין פה ברייר. נכון, אין פה ברייר. תראה להם שאפשר לעבור דרך זה. ואנחנו גם לא אין פה וויד בלוק, תעבור על כל הבלוק כאן. רואים, אין לנו גם באינבנטורי שום ברייר. המחשב קרס בזמן שהוא שיחק, ואדיוקיישן לא הספיק לשמור, ואז כל הצ'אנקים שהוא שיחק בהם לאחרונה פשוט נמחקו. לא, כל הצ'אנקים שהשתנו. כן, כל הצ'אנקים שהשתנו בהפעלה הזאת של אדיוקיישן נמחקו. לא, כל הצ'אנקים שהשתנו מאז שהעולם הזה נפתח. לא, כל הצ'אנקים השתנה משהו בצ'אנק הזה מאז שנפתח העולם, הצ'אנק נמחק. ומה שקורה זה שהלבה או המים לא נופלים. אחרי זה נראה לכם בור שהים גם. היה שם בור, ואנחנו כן שמנו שם בלוק אחד כי רצינו מקודם לבדוק אם המים מגיבים באמת, אם הם משתנים. אם שמים שם בלוק הם משתנים, אבל אם לא נוגעים כן, שם... אם שמים שם... הנה, כאן שמנו את הבלוק כשהם התעדכנו, אז זה נפל. אז המים התעדכנו, הנה, והתעדכנו המים האלה, ירדו למטה, והם הפכו את זה לאובסידיאן. ותראו, אפילו הבדרוק נמחק. כן, גם בדרוק נמחק, הכל, זה וויד שם למטה. אנחנו יכולים אפילו להוכיח. אבל לא מתים בוויד באדיוקיישן. לשחקני הבדרוק, כי אדיוקיישן מבוסס על בדרוק. איך תעלה עכשיו? כן, יש פשוט, אפשר לא... הנה, ככה זה דרך למצוא את כל הצ'אנקים. כן. הנה הצ'אנק מקודם. מה? זה צ'אנק אפילו יותר. הוא חצי. יואו, דיימונדים. הוא חצי נראה. כן, זה מוזר, רק כזה חלק כאן נראה. חבל שאין ספקטטור. עוד משהו. ועוד משהו. אין ספקטטור מוד כדי לראות בדיוק איפה יש ספקטטור מוד, אני די בטוח. אין. עכשיו אל תלך לסטינג ויוכל את כל ה-FPS של המחשב.
Game on. אין ספקטייטור. הנה כמו שאתם רואים, זה כל הגיים מוד. אין זה כל הגיימות. ספקטייטור. A, C ו-D ו-F זה לא. טוב, אז כמו שאתם רואים, education זה גרוע, ובינתיים היו לנו כבר 4 סיבות למה education הוא גרוע. כן. תראו גם מה זה מוזיקן. תראו את זה סתם מוזר. מה? אלה מרחפים. אוי ואבוי. הם כאילו חושבים שזה עליו. הנה יש שם קריפר, בטח עובד. תראו את הצ'אנקים האלה, זה באמצע הים. תראו. יש לנו על הנעליים את הכישוף שהופך את המים לקרח. יש לנו פורס ווקר. פורסט ווקר, כן. עכשיו תלכו על ה... עכשיו בואו נראה מה קורה אם אנחנו הולכים על המים. אם יהיה פה הרבה מים בגלל הבאג הקודם. תראה, תלך מים. לא, רגע, על מים במקום פתוח. נלך למקום עם הרבה מים, ואז נרוץ עליו. אוי לא, אבל הדקנו את הבלוקים, לא נורא. אוי נו, טוב. טוב, תרוץ פה. לא, אי אפשר ככה, תרוץ, זה פורסט ווקר רגיל. לך ליבשה ומשם תרוץ על המים. כן, אנחנו נהיה על היבשה, ואז נתחיל לרוץ, ונהיה ב-F5, והפורס ווקר לא יהפוך את המים לקרח. הנה, ראיתם? אנחנו עברנו דרך הבלוק, הוא לא הספיק להפוך אותו לקרח. לשבור את הבלוק מעלינו, אנחנו גם תמשיך ללכת כאן תמשיך ללכת. בספרינט אבל. הנה, אנחנו הולכים על המים. הבלוק לא מספיק להתעדכן שהוא הפך על קרח, ואנחנו כאילו הולכים על המים. ועכשיו אפילו שאמרנו שיהיה רק 6 עובדות, 5. לא אמרנו 5 שיש עובדות. לא אמרנו, רק תכננו. טוב, תשכחו, לא אמרנו כלום. אז הנה עוד עובדה. ה-education הוא פשוט לא עובד. הנה, ראיתם את הבאג פה? ב-education אי אפשר הנה, עוד באג שזה לא... יש אייטמים נורא מוזרים שאף אחד לא יודע מה הם. כן, כאילו שאין להם שום שימוש, כאילו... כן. תראו, זה כאילו... לא, האינבנטורי הוא סביר גם... זה? כן, אלה. זה בסדר אולי, אבל... זה מלמד עוד, אבל למה יש... מקלות כאלה כמו של יום העצמאות שעושים, שזוהרים, יש ואז גם זה אוכלים אותם, ואז הם זוהרים. תרד, תחפש את המקלות המלמד. כן, תראו. ויש גם בלונים לעזאזל. אוי, תראו, זה לא ניתן אפילו. הנה. ניקח ירוק למשל. ירוק, עכשיו אתה צריך לאכול את זה. כן, עכשיו אוכלים את זה, תראו. ואז כל פעם שאתה מחזיק את זה, זה יורד לו דורביליטי, שימו לב. יורד לו דורביליטי להחזיק. כן, רק בגלל שאני מחזיק. יורד לו דורביליטי. עוד מעט תראו, זה מתחיל לרדת. בוא נראה /set time night. כן, אולי בלילה זה. זה אבל משהו טוב בבדרוק, וזה... כן, זה אבל זה בדרוק. כן, זה בגלל מבדרוק. זה אמור לעשות אור. זה כן, זה לא עושה שום אור בכלל. רגע, תראה להם שירד לו זה שנייה. דורביליטי, תראה להם. תראו, זה אמור לעשות כאלה ניצוצות. לך לירוק, תראה שירד דורביליטי. כן, זה אמור לעשות אור. רק אבל כשאני מחזיק, אם זה סתם באינבנטורי, רואים? זה לא... הנה רואים, יורד הדורביליטי, בירוק, תחזיק את הירוק, כי הנה רואים? זה כבר ירד קצת יותר. ועוד משהו רע, זה גם בבדרוק, אבל עדיין, אי אפשר לשים דברים ביד השנייה. מגן אפשר, טוטם אפשר, אבל אי אפשר סתם דברים. יש רק דברים מסוימים שאפשר לשים ביד השנייה. ואין F3, אין את כל ה-F3ים. נכון, אתם מכירים את השיטה ששמים טורצ'ים ביד השנייה? אי אפשר. אי אפשר. פשוט אתה שם, זה לא עושה. גם זיקוקים אי אפשר ביד השנייה. כן, ללייטרה. אתה צריך להחזיק ביד הראשית.
ותראו כמה אבל איירון גולמים אנחנו זימנו. וגם כשמרביצים, אני לא יודע מה אני מרגיש בזה שונה, אבל כשאני מרביץ זה שונה מאוד. נגיד האנימציה של האש ממש איטית. כל הקטע, כל הזה, ועוד משהו מוזר, אפשר ללחוץ על יוד, ואז זה, כאילו אני לא מבין במיינקראפט, הוא אומר לי מה לעשות, מה עושה כל כפתור. כן. תראו, אבל... כן, ואפילו... ועכשיו נעבור לדברים הטובים, אולי נזכר עוד כמה דברים רעים על הבלונים הדרך. אפשר לקשור לגדר, זה מוזר. כן. הדברים הטובים, נגיד... מצלמה. זה כן. נגיד מצלמה. משהו עוד טוב זה שאפשר לומדים אותו בבית ספר, ונגיד היו בכיתה שלי כמה אנשים שאמרו למה לא לומדים פורטנייט, ואז המורה ענתה אין כזה פורטנייט חינוך, אז אם הגרסה הזאת לא היה קיימת לא היו לומדים בבתי ספר בכלל. תראו את המצלמה. אבל זה לא משהו טוב, כן, אבל זה לא משהו טוב באמת. אבל עוד משהו בנוסף למצלמה. איך שהמצלמה הייתה עובדת, אני לא מסכים איתם. כאילו זה לא מצלמים ואז זה מופיע בספר שלך. אני הייתי עושה שמצלמים וזה מדפיס תמונה מיידית, לא ככה. זה לא כל כך. כן. טוב, אבל לפחות שיש. אבל מה שטוב ומגניב זה שאפשר להדביק את התמונה בספר של בספר עם מוצא. כאן, זה בבית עם המיטה. ואפשר להדפיס את זה מזה, אבל זה בתוך הדברים הטובים, אז כאילו, כבר חשבנו את זה. אז, עוד משהו. הנה. עוד משהו שאפשר להגיד שהוא טוב. רואים? הוא פותח את הספר, בוא נסתכל אם יש ועכשיו יש תמונות. פה את כל התמונות שלו. ורואים שוב לגים עד שהוא לגים, כל היום בלגים. הנה, עכשיו אין תמונות, הוא עוד לא צילם. עכשיו תצלם פה את הבלון. בוא או נצלם. אפשר ככה לעשות סלפי, ואז הוא מצלם אותך, אבל עם השם שלך שיש מעליך. ואפשר לצלם לא על בלוק. תצלם נגיד את האיירון גולם. והמצלמה מתכוון, או לגים, באגים. תצלם את האיירון גולם. אפשר גם ככה. פשוט לכוון וקליק ימני. הופ, איירון גולם. ועוד משהו טוב, אפשר ללחוץ, כנס לספר. אתה יכול, תפתח בזמן שהמצלמה מתכוון. הנה התמונה. עכשיו תראו, אתה יכול להדפיס את זה. ואז יש לך כמו מפה של התמונה בעצם. כן, ואז תראו, אם יש לכם אייטם, רואים את הבאגים האלה? זה לא נתן לי לכתוב. ואפילו הרגע חשבתי על משהו. מה זה כל הדברים האלה? וגם יש לזה יתרון שיש לך אופציה לשמור את הדברים בענן, מה שאין בג'אווה. הנה, אפשר לשים את זה כמו מפה על האייטם פריים. כן, אבל זה גם עושה את הקצוות המוזרות האלה. כן. אם אתה בגלו אייטם פריים זה זוהר. אבל זה עושה קצוות מוזרים כאלה לבנים. כן, אז זה מעצבן. אבל עוד משהו טוב זה שאם אתה נשרף ויש לך fire resistance, אז אתה לא עולה באש. זה אני לא יודע מה להגיד על זה. אל תתקרב לצ'אנקים שלא יהיה להם אפדייט. אפשר אחר כך נשלח לכם את המפה בתיאור. כן, נשלח לכם את הקישור למפה בתיאור הסרטון. אבל אנחנו קצת לא מסתדרים עם קישורים, אז לא בטוח. טוב, אולי זה הופיע רק עוד איזה חודשיים. טוב, זה תלוי מתי אתם רואים את זה. כי אם אתם רואים את זה עוד שנתיים, אז לא אכפת לכם אם זה הופיע חודשיים מהיום שהוצאנו את הסרטון. אתם תצטרכו להעתיק את הקישור בהעתק הדבק ולחפש אותו בגוגל. אבל אתם צריכים שיהיה לכם מיינקראפט. או שאנחנו יכולים ליצור קוד מפה. לא, הקוד אם אתה יוצא מהעולם אז הוא נמחק. וכולם יוכלו לעשות מה שהם רוצים. נצטרך אחד להוריד אותם. מה? איזה חר זה? סליחה על המילה הגסה. אבל תראו, במקום שזה משהו אחד, נכון בדרך כלל
אתם יכולים פשוט להניח את זה ויגדל קורס פרוט. אז בזה יש 2, צריך לשאול משהו אחר. צריך להניח... שנייה, בואו נראה. וגם אתם יודעים, בעדכון 1.20 הייתי בלייב של איזה מישהו שצופה שמשחק בעדכון, ואז בדיוק ב6 כשיצא העדכון הוא אמר, יצא העדכון לג'אווה. 2 שניות אחר כך, ואני לא מגזים, באמת 2 שניות, הוא אמר, יצא העדכון לבדרוק. אני נכנס לאדוקיישן, רוצה לדעת אם יצא. לא. אתם יודעים מתי יצא? חודשיים אחר כך. אולי אפילו חצי שנה, אני כבר לא זוכר. חודשיים זה היה. העדכונים אולי זה האחרים... היה קצת יותר, אני לא זוכר בדיוק. אוקיי, אבל גם... היציאה לג'אווה ובדרוק הייתה ביוני, זה היה באיזה ספטמבר-אוקטובר. זה יצא לאדוקיישן. כן, משהו הזוי. ובדרוק ואדוקיישן זה די כאילו אותו דבר. זה בדרוק זה עוד הגיוני. זה לא חיקוי, אני לא אקרא לזה חיקוי. הם אמורים לעדכן את זה מתי שמעדכנים את בדרוק. נכון. לא בדיוק, כי זה שונה, הם צריכים גם לעדכן דברים אחרים, אבל איחור של חודשיים... וחוץ מזה, אוקיי, הם מיינקראפט הם אדוקיישן, אבל הם לא אדוקיישן. אדוקיישן זה לא אמור להיות עם מפלצות. זה אמור להיות חינוכי? כי כל מה שהולך פה בכלל לא חינוכי. מה חינוכי בבלון? שהם החליטו להוסיף את זה ולא אבל הוא לא נמצא בג'אווה? אבל לא, יש עוד משהו מגניב? חכו. טורצ'ים, יש מלא טורצ'ים מגניבים. ו-TNT של מתחת למים. אבל ה-TNT של מתחת למים יכול לעבוד גם מעל המים, אז פשוט אין לך מה להפסיד שאתה מפוצץ אותו. כאילו, זה כמו במיינקראפט שיוסיפו עכשיו, אני לא יודע. אבל כאילו, זה מוציא את השימוש. הנה, כמו שיוסיפו מפה בצד, יש מוד כזה, שהוא מוסיף מפה בצד, ואז הם מוצאים משימוש את האייטם של המפה. הנה. הם די הוסיפו TNT של מתחת למים, אז הם מוצאים משימוש את ה-TNT הרגיל. זה כמו המקל הזוהר, רק שזה מוציא ניצוצות כאלה, וגם את זה ונראה לי יש לזה פחות דורביליטי. כן, הנה, כבר ירד. ראיתם? שמתם? כן. אולי די לגעת במסך, הם לא רואים את הנגיעות שלך במסך. הנה, עוד ירד. אבל בא לנו גם להראות לכם... עכשיו רציתי להגיד לשים את זה ביד השנייה, אבל אי אפשר, זוכרים? כן, גם אני רציתי לעשות את זה. כן, זה כאילו... הנה, בואו ננסה לבנות ביקון. כבר יש פה לגים. בכלל לא ראיתי שאין שם בלוק שהוא שם. פתאום הוא הפך לדיינג. ראיתם מה קרה פה? למה זה שבר לי בלוק? ראיתם? זה שבר לי בלוק שאפילו לא שברתי. אולי שברת אותה, שמת ואז שברת לא. זה לא מה שקרה, גיא אמרת. מה? הוא מוחק לי בלוקים. טוב, מה אני אגיד? העולם המקולל של עומר. טוב, אבל זה לא העולם המקולל שלו. כל המשחק הזה מקולל. כן. ואחרי זה נלך לנדר ונבדוק עוד כמה דברים לא טובים. כמו? בוא רגע ניקח צ'סט. שדרך אגב, צ'סטים בבדרוק ואדוקיישן הם בלוק שלם וגם הם מכוערים. מה זה הבלוק הזה? לא, הם בלוק שלם אבל זה מכוער. לא, הם לא בלוק שלם. לא, תראו את הטקסטורה של הצ'סט עצמה. כן. כן, זה כאילו, באמת? וכאילו הם מנסים לעשות לנו אנימציה שזה עף לתוך התיבה, אבל תראו איזה לאגים יש פה. אז הם לא יכולים. מרוב לאגים. אבל כן, האנימציה שאתה מת היא באמת
קריסה טובה. כאילו אתה מת ואז... כן, לפחות אבל עדיין. בבדרוק. ג'אווה, אם אתם מתלבטים אם לקנות ג'אווה זה שווה 100 שקל לדעתי. אבל כן, רק שתדעו, כשקונים ג'אווה זה גם מביא לכם בדרוק רגיל, אז... כן, כן. עם ג'אווה מגיע על הדרך בדרוק חינם. כן. אלא אם כן אתה קונה את זה עם חשבון... אבל אתה לא עם חייב. חשבון גוגל מקולל וכמה חשבונות מיינקראפט שרק אחד מהם קנו, כמו במקרה התעלמו זה משהו שקרה לו. שלי, ואז הוא לא נותן לך בדרוק. אז אל תיצרו כמה חשבונות מיינקראפט ותקנו רק אחד מהם, אבל כן תחשיבו את המיינקראפט שלכם על כולם, כי אז לא יהיה לכם בדרוק. לא, אתם יכולים לקנות כמה, בדגש על לקנות, כן. לא ליצור כמה. אם אתם יוצרים כמה וקונים רק אחד, זה לא יעבוד לכם. יש לכם זמן ניסיון במיינקראפט? של אם 5 אתם שעות, קונים ג'אווה, 5 שעות? יש לכם 5 שעות על עולם מסוים. כן, ואז אתם יכולים, לא, ואז אתם יכולים תמיד לקנות, אבל אם אתם רוצים... וזה 5 שעות מהרגע שאתם יוצרים את העולם, יש לציין. כן, אבל זה לא אם אתם יוצאים מהעולם, אז זה מתאפס. אז אתם יכולים, כאילו, אחרי שתקנו, ליצור עוד עולמות. בוא נראה אם זה בכלל עובד באדיוקיישן, כי זה כזה... מה, ביקון? זה? ביקון צבאיים. כן, בואו נראה אם ביקון צבעוני עובד באדיוקיישן. אוקיי, לפחות... משהו אבל אחד תראו, לפחות. משהו אחד בביקון צבעוני, שפשוט צריך לעשות את הצבעים עד אין סוף, כי אחרת הוא לא ממשיך. זה גם בג'אווה, גם בבדרוק, הגיוני. זה אנחנו אומרים לכם. אפשר לעשות את זה תראו את עד זה. מגבלת הבנייה. תסתכלו. אל תזיז את העכבר, תראה להם. F1 אפילו. כן, זה איזה יפה. מגניב זה נראה. תנסו אבל את זה בג'אווה, אם יש לכם זה הרבה כן, יותר אז יפה. מה קרה לתעופה? כן, זה קצת מבלבל להיות בתוך ביקון. שינה גוון. וואו. אבל יש משהו שאנחנו רוצים לבדוק, שבדקנו פעם, שראינו איזה סרטון שורט שאנחנו יודעים שבג'אווה זה עובד, אבל אנחנו רוצים לדעת אם זה עובד גם באדיוקיישן. אז בואו נבדוק. בית עמיד לפיצוצים. אני לא בטוח. תעשה אותו רק מעלים כי אנחנו עצלנים. לא מעלים, ניקח... אתם חושבים כמו ש... שהיה מעלים בתוך העלימה. אם אתם יודעים, תכתבו בתגובות איך הופכים ביקון ללהיות צבע רגיל. חזרה. פשוט שוברים את הגלס. לא, נגיד איך שעושים צבעוני, אבל אז רגיל. אם אתם יודעים, תכתבו. פשוט תשים מלא לבנים. עד שהוא ישנה לבן. נראה לי. כאילו, תמיד יישאר בו קצת מהגוון הזה, אבל אין ברירה. בוא ננסה. שים פשוט אין סוף. חזרת. וואלה, סבבה. רגע, רד למטה. תראו איזה יפה זה. ביקון משנה צבעים בהם. כן, אבל זה לא קשור. טוב, אז בואו נבדוק אם גם באדיוקיישן אפשר לעשות בית שעמיד לפיצוצים. אוקיי, אז מתחילים את זה. בואו אנחנו נלמד אתכם. אתם צריכים לקחת מדרגות. לא, מתחילים מרצפה. נכון. תחפרו סלאבים, תיקחו סלאבים אבל אל ומים. תעשו בית גדול, כאילו זה כבר סרטון ארוך לדעתי. הבעיה בזה שזה סרטון ארוך. אולי יהיו 2 חלקים. אוקיי, אז תראו, אתם צריכים גם... ככה. מה שאתם צריכים... ומים כמובן. תיקחו איזה עלים שבא לכם. זה סרטון רק מה רע באדיוקיישן. זה סרטון אז מה? מה רע באדיוקיישן ועוד כמה דברים.
אפילו שבהתחלה אמרנו מה רע באדיוקיישן, זה גם מה רע באדיוקיישן, אנחנו בודקים אם זה עובד. נכון. מה זה הקנקן? אוקיי, זה מד מדידה כנראה או משהו לפי איך אוקיי, אז זה מכירים את 5. טוב, אז תכננו עוד חצי שעה שלמה לסרטון, אבל זה לא הקליט לנו ואנחנו לא יכולים לעשות את זה מחדש משום מה. אני לא מבינה את זה, תאמינו לי, זה היה אמור להיות סרטון איכותי וטוב, אבל אנחנו לא יכולים בגלל באגים בתוכנת העריכה וההקלטה שלנו, וגם אולי טיפה באגים במחשב, בגלל שאדיוקיישן עושה מלא באגים. ולאגים. נכון. אז קיצר, תזכרו תמיד לתת סאב, לתת לייק, ונתראה בסרטון הבא. אז יאללה ביי.